כי יום שישי זה חג הקיבוץ, וכולם באים, ובסוף החג נשארו איתנו שלושה נכדים אצלנו בבית. ילד אחד ישן בממד, שני ילדים ישנו בחדר אמצעי, ואנחנו בחדר שלנו. ושהתחיל כל האירוע, כל הסמטוך הזה ישר, כולם עברו, הילדים ועירית עברו לממד. השבת הזאת, משום מה, לא התעוררתי. אני אף פעם לא שם שעון. מתי שאני מתעורר, אני הולך לחול. העיר אותי צבע אדום בשש וחצי. הצבע האדום הזה היה פשוט ברצף ובכמות יותר מהרגיל. יותר מהרגיל. לא זוכרת כמעט כלום מהבוקר הזה, אני חייבת להגיד. אני זוכרת שהיה צבע אדום, אני זוכרת שנכנסנו עם הילדים לממד, והיה המון המון ירי ונמרוד כרגל, הוא אמר, לא, זה רחוק. ושהתחלתי להבין ולשמוע מה קורה בקבוצות וואטסאפ של הקיבוץ וכל מיני דברים ותקשורת אחרת, שזהו, אז יש לי אקדח בבית, שהיה של אבא של עירית, אקדח עתיק יומין, אבל טוב מאוד. והפעם הוצאתי את האקדח, הכנסתי כדורים בבית, דבר שלא קורה, וגם חיפשתי את המפתח של הבית. אנחנו לא נעולים את הבית שלנו. גם כשאנחנו נוסעים לחול, לשבועיים, לא נעולים את הבית. מה שאמרתי עצמי זה כזה דבר, את בת 71, החיים שלך היו טובים מאוד, עכשיו מה שחשוב זה רק משימה אחת, שהילדים הכי פחות תיקחו את זה קשה. אני זוכרת שכל פעם הם היו שואלים, יש מחבלים בקיבוץ? ואני אומרת להם, כן. זה מסוכן? כן. אבל סבא שומר עלינו עם האקדח. אני פתאום רואה לפני הבית שישה או שבעה חמושים, חמאסניקים, אבל לבושים ממש כמו יחידה צבאית, מסודרים, כולם עם מדים, דומים למדים של המשטרה, כחול כהה כזה. עם אפודים, מגן, עם נשק, ושהם הלכו, הוא הלכה איתם אישה. חנה, שכנה שלי, שני בתים ממני היא גרה. אני רואה אותם 9:15, 9:20, זה בבוקר, כי ישר שלחתי הודעה לאחרי אצלנו על הצוות חירום יישובי, שאני רואה שלוקחים אותה. מסתבר שלקחו גם את הבן. והילדים התחילו להתקשר, רוי ותמה וזה, ואני לא עניתי להם וכתבתי להם רק בוואטסאפ, ואחרי שהם הציקו לי בוואטסאפ, אמרתי להם רק בוואטסאפ עם אבא. כי אני לא רציתי על יד הילדים לא לדבר ולא לכתוב ולא להתעסק. היה ברור לי שזה לא צבא או משטרה של ישראל, מכל הירי ומכל הדיווחים כבר מהשכונה של הצעירים, ששורפים להם דירות, שיש עשן, שהם לא יודעים נכנסים לבית, שיורים בבית, כל מיני דיווחים כבר שהיו, דיווחים מהסוג הזה. ואני זוכרת המון המון ירי מכל הסוגים והמינים, שאני לא מבינה מה זה כזה ומה זה אהוב, ואני לא מבחינה. כשיש הליקופטר אני מבחינה שזה הליקופטר, זה היה נורא מפחיד, למרות שהבנו שלא יורים עלינו, כי צהל לא, להם אין הליקופטרים וצהל לא יורה עלינו, אבל זה היה נורא מפחיד. כי פתאום הליקופטר יורה לך על הקיבוץ, ואתה הבנת כאילו שהוא יורה עלינו. זה היה נורא נורא מפחיד. כי בשלב מסוים אני הייתי מודאג מה שקורה עם אמא שלי, עם המטפלת שלה, וזה היה יותר מאוחר. ובערך ב2:30, המטפלת ממש בצעקות בפלאפון, שודדים בבית, שודדים בבית, שודדים בבית. ומשהו אחרי זה הלכו, הם הפכו את כל הבית שלה, נכנסו שם כנראה בוזזים למיניהם, חיפשו כסף או תכשיטים. את כל הארונות הפכו, את כל המגירות הוציאו, פשוט הבית הפוך לחלוטין. הם הגיעו לממד, פתחו את הממד, המטפלת שמה להם כסף ביד והם הלכו. מה שקורה עכשיו, שלא בטוח, בנירים בטוח לא בטוח, אבל גם במדינת ישראל נהיה נורא לא בטוח, וליהודי העולם נורא לא בטוח, מדינת ישראל הצליחה פלאים. אבל זה כן, אני נורא כועסת. ההפתעה הגדולה של הדבר הזה, זה הישראלים. יהודים,
ערבים, מחאה, לא מחאה, כולם שיכלו נרתמו לעשות דברים טובים. חוץ מהממשלה. כן, חוץ מהממשלה. אבל באמת, זו הייתה הפתעה נורא לטובה. שיש פה מדינה שיש לה אזרחים טובים.